ברוכים הבאים לבית הספר נבון. איזה כיף שאתם איתנו. ברוכות וברוכים הבאים לבית הספר נבון. אני בן מזרחי, אני מנהל בית הספר מיום הקמתו בספטמבר 2023. בית הספר שלנו נמצא בלב שכונת קריניצי ברמת גן, ומציע לכל התלמידים והתלמידות מרחב למידה חדש, ברוח הקיימות, הסביבה. וואו, איזה בוקר מטורף יש לנו היום. מה שאתם רואים היום הוא בוקר תערוכת התוצרים שלנו. התערוכה מסכמת את העבודה שלנו בנושא קיימות וסביבה. אנחנו מאמינים בפדגוגיה חדשנית שבה התלמידים והתלמידות שותפים פעילים. כל העבודה שלנו על הפרויקטים נעשית תוך עבודה בקבוצות ושיתוף פעולה מלא, וכל זה מתוך דאגה לכדור הארץ עליו אנחנו חיים. אצלנו בבית הספר לומדים וחוקרים מעורבות חברתית ויוזמה סביבתית. גם במרחבים של בית ספר וגם במרחבים העירוניים השונים. בבית הספר המשפחות מעורבות ומשתתפות בפעילות השנתית. גם בפעילויות של בית הספר וגם בטיולים ואירועי ספורט. בבית הספר שלנו יש מגוון מרחבי למידה חדשים. כיתות בבית הספר בנויות כך שנוכל להתנסות בהמון דברים חדשים. יש לנו כיתת מדעים עם כל הציוד שמדענים צעירים צריכים. יש לנו מטבח שבו אנחנו חוקרים מזונות. ויש לנו חדר מייקרים שבו אנחנו מחזירים בעזרת חומרים קיימים. בית הספר שלנו חותר למיצוי תחושת ההצלחה של כל התלמידים והתלמידות. אנחנו מאמינים בלמידה מותאמת, דיפרנציאלית, שבעצם תביא את התלמידים לידי ביטוי מקסימלי של היכולות שלהם בתחומים שונים, ובעיקר תביא אותם לחוויית הצלחה, גם בלימודים וגם בפן החברתי והרגשי. אני מזמין אתכם להגיע, לבקר, להתרשם ולהצטרף למשפחת נבון ברמת גן.